שוב שלום לך, שר סמוטריץ', בוא נשמע יחד את הדברים של שר ביטחון גלנט בדיוק בעניין הזה. למדינת ישראל יש עניין ביציבות ביהודה ושומרון, תמיד ובוודאי בעת הזו, מן הראוי להעביר ולהעביר באופן מיידי את הכספים האלה, כך שישמשו את המנגנון התפעולי של הרשות הפלסטינית, וגם את כוחות הרשות הפלסטינית, שמסייעים לפי שיקוליהם במניעה של טרור, של אירועים המוניים. אני חושב שמן הראוי לקיים את החלטת הקבינט כפי שהוחלטה לפני ימים אחדים. השר סמוטריץ', השר גלנט קורא לך להעביר באופן מיידי את הכספים לרשות הפלסטינית. אני ברשותכם, בסדר, רגע לפני הרשות הפלסטינית, עם כל הכבוד, יש כמה דברים יותר חשובים ויותר מעניינים עכשיו, זה קודם כל העם שלנו. אז אי אפשר בלי לפתוח בחיבוק ענק למשפחות שאיבדו לוחמים גיבורים, והסיפורים מרגשים באמת הדמעות על הלוחמים ועל הגבורה ועל המשפחות, ולחבק את הלוחמים והמפקדים בכל הרמות, ואגב, לחזק את שר הביטחון יואב גלנט, יש לי הערכה אדירה אליו, הוא עובד לילות כימים, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו הרבה כוח, ממשיך לנהל יחד עם הרמטכ"ל, יחד עם כל ראשי מערכת הביטחון, עם ראש הממשלה, את המערכה החשובה הזאת, ולהתחבר שנייה לדברים של הנשיא, מתוך האסון הנורא הזה, מתוך הכאב הגדול הזה, אנחנו רואים איזה כוחות אדירים מתגלים בעם שלנו, של אחדות, של יחידות, של התגייסות, של החלצות, של מסירות. באמת, אני אומר לך, אני באמת נפעם, אני רואה את זה אגב גם אצל העובדים במשרדי הממשלה, אצל המורים והפסיכולוגים, העובדים הסוציאליים ועובדי מס רכוש, כולם מתגייסים 24/7, תחת אש, נותנים מענה לכל האזרחים, מתגייסים. אנחנו נדבר על זה בהמשך. זה קודם כל, באמת, עם נפלא שמתגלה ברגעים קשים וכואבים, אבל בשיא תפארתו. ועוד פעם, אולי היינו צריכים לקבל את המכה הנוראה והכואבת הזאת כדי לזכר שנייה אחת מי אנחנו ומה אנחנו. ועד 350,000 לוחמים, לוחמי מילואים מגויסים בצווי 8, שלפני כמה שבועות אמרו להם שהם שונאים אחד את השני, ואוכלים חול ביחד, ומתאמנים ביחד, ונכנסים, ומסכנים את החיים, ומוסרים את הנפש. ולא הייתה סרבנות. אני עושה על זה המון. אבל אני לא רוצה להיכנס עכשיו לנושא הזה. לא, לנושא הטוב, לחיוב. אני לוקח מזה כל כך הרבה, ושואב כל כך הרבה כוחות מהדבר הזה, וזה קודם כל הדבר החשוב. עכשיו, זה באמת הדבר החשוב. עכשיו לעניין הכספים של הרשות הפלסטינית, ושוב בצד הערכה המאוד גדולה שיש לי לשר הביטחון, ידידי. תראי, אמר קודם הכתב שלכם שהרשות משלמת עם זה את מנגנוני הביטחון שלה, היא משלמת עוד כמה דברים. והיא למשל תשלם עם זה מזכורות לאלף משפחות של אלף מחבלי נוח'בה, הנאצים האלה שביצעו את הטבח בתושבים שלנו, בתושבי עוטף עזה, בשמחת תורה. אז מה אתה אומר? לא יהיה? אני לא מעביר? רק רגע. ואני אומר שוב, בצד הערכה הגדולה שיש לי גם לראשי מערכת הביטחון, הרי הקונספציה הזאת שכסף קונה שקט, קרסה לנו בעזה. זה מה שחשבנו, נכון? ניתן להם להכניס פועלים לעזתים, נקנה אותם בכסף, נכניס סחורות לרצועה, ואיזה יופי, הפכו לאוהבי ישראל גדולים, וראינו שהדבר הזה מתפוצץ. ואני אומר, ממה נפשך? אבו מאזן היום, היום, שעולה חיזוק ללוחמים הגיבורים בעזה, לוחמי האסלאם הגדולים, הם לא ירים את דגל לבן. אז מה אתה אומר, אבו מאזן הוא אויב, הרשות הפלסטינית היא אויב מבחינת ישראל, אסור להעביר כספים לרשות הפלסטינית. אגב, אלו כספי מיסים, זה לא כסף של ישראל, אלו כספים שאתה גובה עבור הרשות הפלסטינית. לא פעם ראשונה שישראל עוצרת את הכספים האלה. תראי, הרשות הפלסטינית כרגע, לצערי הרב, נע איפשהו על הציר שבין לא לגנות, עד כדי תמיכה מאוד ברורה של רבים מבחיריה בטבח הנורא שבוצע בשמחה. אוקיי, אז מה אתה אומר? כל עוד הם לא מגנים, הם לא מקבלים כספים? והרשות הפלסטינית, כשלוחמנו מסכנים, הנה התמונות כאן, עכשיו מחרפים את נפשם בסמטאות עזה, אבו מאזן לפני יומיים, פונה שוב לתובע הבינלאומי בהג, כדי שיתבע את המפקדים ואת הלוחמים האלה שנמצאים עכשיו ברצועת עזה. אז אני מנסה להבין מה אתה אומר. אי אפשר עם כפל הלשון. תעזור לי להבין מה אתה אומר. לכן אני חושב, ושוב, אני לא מעלה בדעתי, שיש מישהו מאזרחי ישראל שחושב שאנחנו צריכים כרגע לתת לרשות כסף כדי שהיא תעביר אותו מחר לאותם אלף משפחות של מחבלי נוח'בה. אוקיי. נאצים, דאעש, שטבחו באזרחינו בשמחת תורה. ושוב, שהרשות תקבל בבקשה החלטה. מי שרוצה להזדהות עם חמאס דאעש ורוצה להיות אויב ולא יכול לקבל מאיתנו שום סיוע ושום תקציב. אוקיי, אבל אני אגיד לך מה הבעיה, אני אסביר לך מה הבעיה, אני מבינה את הנקודה, והעניין הוא שאתה בדעת יחיד, אני לא אומרת מיעוט, אתה בדעת יחיד. ביידן, ראש הממשלה, גלנט, ראשי מערכת הביטחון,
אומרים שכל עוד אתה עוצר... קודם כל, אני לא בדעת יחיד. אוקיי, לא בדעת יחיד. מחר, אגב, בניגוד למה שאמר גלנט, לא היה על זה דיון. לא היה על זה דיון. יהיה על זה דיון. זה סביר להניח שיכפו עליך, יגידו לך תעביר. מחר אומר לך ראש הממשלה, אדוני השר, אני דורש ממך, לא משנה, לחץ של ביידן, לא לחץ של ביידן, תעביר את הכספים באופן מיידי. מה אתה עושה? אני לא מאמין שראש הממשלה יגיד לי להעביר כסף שיעבור למחבלי הנוח'בה האלה ומשפחותיהם. אבל זה מה שאומר ביידן. בעזה כשאנחנו נלחמים. וכפי שאמרתי, מחר יהיה דיון על זה בקבינט. בסוף הקבינט הוא בעל הסמכות להכריע. הוא לא סמכות שלי, אני חותם כשר אוצר. הקבינט, ואגב, אמרתי, בעבר, נדמה לי בפברואר, אולי רואי שרון יתקן אותי על התאריכים המדויקים, בפברואר 2006, כשחמאס התעלת על הרצועה, מדינת ישראל הפסיקה לחלוטין את התקציבים האלה. עד איפשהו מאי או יוני, נדמה לי 2007. אוקיי, ואם בסוף אתה בניגוד לעמדתך, בניגוד לתפיסת העולם שלך, אני אשכנע מחר בקבינט. צריך להעביר את הכספים. מה אתה עושה? אני אשכנע מחר בקבינט, פעם אחת, שכסף לא קונה שקט, ואם יש חשש שהרשות תפעל נגדנו, אז היא עלולה לעשות איזה חלילה, עם כסף ובלי כסף, ושצהל יערך לזה ויציג מה ההיערכות שלו, חס וחלילה, לתרחישי קיצון מאוד מסוכנים ביהודה ושומרון. ואם אין חשש כזה, אז אין חשש כזה גם אם הם לא יקבלו את הכסף שלהם. בוודאי לא, כשכמו שאמרתי, הכסף הזה הולך עכשיו לעזה. זה קו אדום מבחינתך, אגב? זה קו אדום מבחינתך? כלומר, אם הכסף אמור לעבור בניגוד לתפיסת העולם שלך, אתה אומר, אני מתכופף, זה בסדר, בזמן מלחמה. מיכל, יש לי אחריות. ואני שותף בקבינט ובדיוניו. ולפעמים מתקבלות החלטות שאני אוהב יותר, אוהב פחות. אני שוב, בתוך החדר אומר את דעתי, ושמתקבלת החלטה, אני עומד מאחוריה ומציג חזית אחידה, ולא תשמעי ממני מילת ביקורת על החלטות הקבינט, כי אני חושב שבזמן מלחמה, האחריות מחייבת לחידות ושותפות וחברות, גם כאשר יש מחלוקות וויכוחים, ובתנאי שהדברים נשמעים. ולכן אני ביקשתי דיון בקבינט, והתקיים אחר דיון בקבינט, ואני משוכנע, ואני מכיר את החברים בקבינט, ואמרתי, אני לא מעלה בדעתי שיהיה מישהו שיגיד לי, תחתום על כסף שעובר עכשיו לחמאסניקים בעזה, שביצעו את הטבח הנורא והיום, באנשינו, באזרחינו, בלוחמינו, רק לפני 3 שבועות. לא הגיוני, לא עושה שכל בשום צורה. השר סמוטריץ', אתה מדבר הרבה על אחריות, ואתה, אם אני לא טועה, בין הראשונים שכבר בשבוע הראשון לקח אחריות, אומר, בסוף זה במשמרת שלי, אני לוקח אחריות על מה שקרה כאן, בניגוד לראש הממשלה. אתה חושב שזו טעות מבחינתו? לא להגיד, טעיתי, האחריות היא שלי? אני אגיד לך, קודם כל, אני בזמן מלחמה רק מחזק את ראש הממשלה. כמו שאני מחזק את שר הביטחון, כמו שאני מחזק את הרמטכ"ל, ואת ראש השב"כ, ואת ראש המוסד, ואת אלופי צה"ל. אבל למה ראש הממשלה לא מסוגל לעשות את מה שאתה עשית? ואת ראש המץ, וראש אמ"ן. התפקיד שלנו כרגע זה לחזק, ואני מחזק את בני גנץ, ואני מחזק את אייזנקוט, ואני מחזק את כל חברי הקבינט המצומצם. עכשיו צריך לחזק, לא להתווכח, לא למתוח ביקורת אחד עם השני. אגב, כן בחדר. חדרים, אנחנו מדברים ודנים ומחליפים עמדות וחושבים אחרת. אז אמרת מצוין. את זה לראש הממשלה? אוי ואבוי אם היינו חושבים. שהוא צריך להגיד, תהיתי אני אחראי? אוי ואבוי אם כולם היו חושבים אותו דבר. ואני מציע לכולנו עכשיו לא להתעסק בתחקירים ובמי השם ובמי אחראי. יהיה מספיק זמן לזה. עכשיו באמת צריך שלב ידיים. יש שילוב ידיים מדהים בחברה הישראלית. ארגוני חברה אזרחית ואזרחים ומשפחות ולוחמים וחיילים. אבל אתה כן אמרת, אני רוצה להתעכב איתך בממשלה ובקבינט המצומצם. אני רוצה להתעכב איתך בכל זאת במה שאתה כן עשית. אתה כן לקחת אחריות. מה זה אומר שאתה לוקח אחריות ביום ביום שאחרי המלחמה? מה המשמעות של להגיד אני לוקח אחריות? אני אתן לך התחייבות אחת, מיכל. בסדר? אני מתכוון לעשות את חשבון הנפש שלי. ומי שמכיר אותי יודע שאני שקוף מאוד מול הציבור. ואני אומר את תובנותיי. איפה טעיתי? איפה צדקתי? איפה הייתי בסדר? איפה לא הייתי בסדר? מה הייתי צריך לעשות אחרת? אני, סליחה, בשום פנים ואופן, לא אתפח על שכם של מישהו אחר, על חזה של מישהו אחר, ולא אעשה חשבון נפש של מישהו אחר. ואני מקווה שכל אחד, חברה, בהנהגה, יעשה את חשבון הנפש שלו, גם בהקשרים הספציפיים האלה של נסיגות וטרור וכולי, והתיישבות, וגם במובנים של אחדות, ואיך מנהלים מחלוקת, וכפי שאמרתי, ואתה חושב ש... כואבת, אני כן חושב. וזאת אגב לקיחת האחריות שלי. אני מצד אחד חבר בקבינט, ואני שותף במאמצים הצבאיים, אבל יש לי אחריות, וזה בעיניי האחריות הכי גדולה שלי, וזה לתמוך את מאמצי המלחמה בעורף. וצריך לזכור, יש לנו לוחמים ומפקדים שמחרפים נפשם וינצחו בעזרת השם בחזית. אנחנו חייבים לנצח בעורף, וזה ניצחון שתלוי קודם כל בכל אחד ואחת מאזרחי מדינת ישראל, בחוסן, בשמירת השגרה, כמה שרק אפשר, ולחזור לקנות, ולחזור לעבוד. זה נכון לבריאות שלנו, למשפחות שלנו, לילדים שלנו. זה נכון לנו כממשלה לספק את הרציפות התפקודית הזאת. תראי, לקח זמן,
זאת הייתה הפתעה, אני חושב שהממשלה עובדת היום מצוין, באמת, עובדים מסורים, נמצאים בכל מקום. מורכב, קשה, אנחנו עם איזה 200 אלף איש שלא חיים בבתים, זה מבצע לוגיסטי, אופרטיבי. היית שם אגב, ביקרת את המפונים בשטח, היית קצת הסובבת באילת, בצפון. לא הגעתי עד אילת, אבל הגעתי גם לבתי מלון. שם נמצאים רוב המפונים. נפגשתי עם ראשי המועצות, והייתי פעמיים בדרום, ובעזרת השם אני בצפון בתחילת השבוע. כדי להבין מה הקשיים, כי בסוף הכשל הגדול, למרות שמינית פרויקטור אזרחי, בסוף הכשל הגדול אנחנו מקבלים את התוצאות בשטח. אנשים יושבים בבתי מלון, בבתי הערכה, מוצאים כסף מכיסם. הממשלה אחרי חודש מתחשבנת איתם. אני לא חושב. לא, מה זה לא חושב? אני לא חושב. אתה הרי פוגש את הדברים, אתה שומע את האנשים הרבה יותר טוב ממני. אנשים, לא, אני רק רוצה להשלים. אנשים יושבים ומחפשים ודאות. אחרי חודש אין להם ודאות. הם יושבים בבתי מלון ואומרים להם, יכול להיות שביום ראשון המדינה לא תעביר את הכסף ותצטרכו לצאת לחפש איזה קורת גג באיזשהו מקום. איך זה קורה דבר כזה? אחרי חודש. אני אסביר. אמרתי שמ-0 ל-100, באמת בזמן 0, הם צריכים להקים מערכת אופרטיבית, קודם כל לוגיסטית, טכנית, שלא הייתה מאז קום המדינה. אגב, שנים הרי תכננו ועשו תרגילים וחשבו שאנשים ישנו במתנסים ובכיתות על מזרונים, והסתבר שזה קרס, ומאוד מהר היינו צריכים לייצר כאן מערכת ממובצעת. אני אמרתי מהיום הראשון, זה לא הוראה של כסף, אנחנו כמדינה סוחרים את כל בתי המלון במדינת ישראל מעכשיו עד סוף המלחמה. אלא מה, צריך לזכור, בתי המלון זה בסוף משאב בחסר, יש 56,000 חדרי מלון במדינת ישראל, עוד קצת אכסניות נוער, קצת מגורי סטודנטים, ולכן בסוף ההחלטה על מי מפנים, על מי מוצאים להפגה, היא החלטה של מערכת הביטחון, על בסיס שיקולים מבצעיים, שאני לא רוצה כרגע להרחיב עליהם, פונקציה של מודיעין, ברור שיש אנשים שאין להם בית לחזור עליו למרבה הצער. אני אמרתי, אף אחד לא יפונה בשל בעיית כסף, אמרנו את זה מהיום הראשון. אוקיי, זה חשוב, יש לפעמים בירוקרטיות, אנחנו מנסים לקצר טווחים, לסגור מעגלים קצרים, אף אחד לא יפונה. מילה אחרונה שלך לגבי הכספים, יש לנו בעיה עם אנשים שפונו בעצמם או על ידי גורמים אחרים שלא בהחלטות של מערכת הביטחון, וזה יותר מורכב לנו. סוף, ועוד פעם, אני לא בא בטענות לאף אחד, אבל בסוף אנחנו כמדינה חייבים לפעול איזשהם הנחיות מסודרות של מערכת הביטחון. בקצרה, אם אתה יכול. משתדלים לצמצם טווחים ולפתור בעיות כמה שרק אפשר. אמן. אמרת שאתה מקפיא את הכספים הקואליציוניים. בפועל, לא ראיתי שנתת הוראה רשמית. איפה זה עומד? מיכל, עד היום התחייבנו על למעלה מ5 מיליארד שקלים הוצאות אזרחיות של המלחמה. הפינוי ותגבור של משרד הבלם ושל משרד הבריאות ומשרד הרווחה ומשרד החינוך ותקציבים לרשויות, העברנו למעלה מ-200 מיליון שקלים, אגב דברים מזומנים שעברו, והמלונות כמעט 2 מיליארד שקלים. את כל זה עשינו כרגע מתוך התקציב, בהתייעלות, בשינוי סדרי עדיפויות. אמרתי ואני חוזר ואומר, אנחנו משנים סדרי עדיפויות, מה שחשוב, מה שקריטי, מה שתומך במאמצי המלחמה, בחוסן הלאומי, בחוסן החברתי, יהיה מה שלא עובר כרגע אל המאמץ המרכזי. זה נכון ב-2023, אנחנו גם נגיע בקרוב לכנסת. כל השינויים האלה יעוגנו בחקיקה עם הגדלת התקציב. צריך להגדיל באחריות במסגרת, אבל אנחנו עכשיו נרחיב. תראי, הגענו, מיכל, מתווה מאוד מהר לעסקים, פי 3, פי 4 בהיקפים מהקורונה, תוך שבוע וחצי, עוד שבוע של מסע ומתן של דיונים, מתווה מאוד מרחיב, כי חשוב לנו עכשיו שאזרחי ישראל ידעו שהמדינה מאחוריהם, שהכלכלה מאחוריהם, היא חזקה, יודעת לספוג את זה. אנחנו נותנים את המענה הזה, שוב, באחריות, אבל מהר, ביד רחבה. חשוב שתכניסו יד לכיס, תוציאו את הכסף, תנו להם מה שצריכים. התחשבנות לא עכשיו, זה לא הזמן. חד משמעית, זה גם לא כסף שלי, מה זה יד לכיס? הרי זה כסף של אזרחי מדינת ישראל, הוא נועד להם, הוא משרת אותם. נעשה את זה הכי מהר, הכי יעיל, הכי רחב שאפשר. השר בצלאל סמוטריץ', תודה רבה. תודה רבה. שיהיו ימים טובים יותר. תודה לכולם. תודה.